יש איזו הנחה שהמרכז בעצם מה הוא עושה, הוא לוקח מין איזה סרגל, מודד את המרחק בין ימין לשמאל, באמצע והוא מתיישב. לא. האם אתה עכשיו במרכז? אני תמיד במרכז. אנחנו צריכים להיפגש כאן בלב התקופה הקשה בתולדותינו, ובכל זאת לדבר על המחר. מי ייתן, והכנס החשוב הזה יוליד דיון ער, פורה ומעמיק, ויניע את תהליכי התיקון שהעם כל כך צמא להם. האם בכל זאת ניתן להעביר בישראל הסכמות עקרוניות, רחבות, מחזיקות מעמד לאורך זמן, על איך ננהל את המחלוקת? איך נחיה ביחד? אפשר להתנהל אחרת, בצורה מקצועית ומכבדת, תוך עמידה חזקה מאוד על האינטרס הישראלי. אם נבחר בין היהודית לדמוקרטית, לא נהיה. בכפייה לא נשיג שום דבר. האנשים רוצים קרבה ליהדות, והממסד הוא זה שמרחיק אותם מהיהדות. הזרם הזה שאנחנו קוראים לו הזרם הממלכתי-עברי, הוא זרם מרכזי בשדרה הישראלית, והוא נמצא במשבר, והטענה שלנו שאם הוא נמצא במשבר, החברה הישראלית הסתבכה. מרכז הוא השאיפה לאיזון מתמיד בין הסתירות הבסיסיות בחיינו. כמה התקשורת מחבקת את המתינות? היום להיות מתון זה המצב הכי רדיקלי שיש, וגם הכי אמיץ, כי אתה כל הזמן רב. אני חושבת שמתינות זה משהו שהוא גם לא העניין של עמדה פוליטית. אף אחד לא יכול לתקן מה שמדיניות, פיצול, מגזריות ושבטיות עושה לאורך שנים. הזמן של התיקון שלנו עכשיו. אין ברירה אלא גם לגעת בליבה. כן, לא לטייח יותר. לשים על השולחן את כל הדברים. מה אני מייחל? שהלוואי והכוח של המרכז יהיה הדומיננטי ביותר. מקווה שנצליח לבנות ולהיבנות למי שאנחנו רואים להיות, יחד עם החטופים והחטופות שלנו בבית.